ניו יורק, סוף המאה ה-18. במרגלות עץ שקמה בוול סטריט מתאספים סוחרים כדי לסחור בניירות ערך. המקום משגשג בזכות הקרבה של הסוחרים זה לזה, והופך ברבות הימים למרכז הפיננסי החשוב בעולם. לפרט סן פרנסיסקו שימש בעבר לפרויקטים של הצי האמריקני ונאס. סביבם התרכזו חברות שסיפקו שירותים לאותם ארגונים ממשלתיים. יחד עם אוניברסיטת סטנפורד שהוקמה באזור, הפך המקום למה שמכונה היום עמק הסיליקון. ההיסטוריה מוכיחה ששילוב בין ממשל, אקדמיה, מרכז עסקי ותרבותי, יחד עם דרכי גישה נוחות, הופכים לסיפורי הצלחה. בדיוק כמו ברובע הכניסה לירושלים. מיליון ורבע מטרים רבועים של הזדמנויות, 60,000 מקומות עבודה, 20 מגדלי עסקים, מסחר, מלונאות ומגורים, אקדמיה, חברות הייטק, ביוטק וסטארט-אפים, לצד קריית ממשלה, החלי המשפט והפרקליטות, כולם במרחב עירוני, פעיל ומחובר. בעיר שחוברה ורושתה ליחדיו, מתחברים ברובע אחד רכבת ישראל, 3 קווים של רכבת קלה, תחנת אוטובוסים מרכזית לצד 3 קילומטרים של שבילי אופניים ומסלולים להולכי רגל. כביש מספר 1, דרך בגין, חניון ציבורי תת-קרקעי והפרדה מפלסית בסדרות שזר הופכים את הרובע למרכז התחבורתי הגדול והמשולב בישראל. ואני עוד לא מדבר על מרחבי התרבות והבילוי המטורפים שיקומו כאן. כשגולת הכותרת היא בנייני האומה שעתיד להיות מרכז הקונגרסים הגדול במזרח התיכון. הרובע הוא הרובע הראשון בישראל שקיבל את תקן ליד היוקרתי לבנייה ירוקה ונהנה מהטבות ממשלתיות מרחיקות לכת. ועל הפלא האדריכלי הזה מנצח את חברת טופוטק אחד, מחברות אדריכלות הנוף המובילות בעולם. אז כן, עכשיו זה הזמן של ירושלים לעשות היסטוריה. כאנשי עסקים שיודעים לזהות הזדמנויות, באיזה צד של ההיסטוריה אתם רוצים להיות?